הופה, מוגו סטייל. מוגו סטייל. אנחנו עולם וירטואלי. נרשמו אלינו לפחות 1,000,000 ילדים. טיפחנו את המודרניה וגם רוח מודעות ושברנו עולמות. פתחנו מוגו רוסיה וגם צרפת בדרך. כל העולם אוהב את מוגו בי. יש לנו עולם וירטואלי מושלם. נקי כנשרים וגם נווה רימון, זה פשוט מושלם. הוא יישאר לעד. כולם מדברים על העולם שלנו, אומרים מוגו בי, זה פשוט מושלם. ועוד מעט, היי, כן עוד מעט, היי, אתם שוברים שיא חדש. הופה, מוגו סטייל. יש מוגו סטייל. הופה, מוגו סטייל. מוגו סטייל. הופה, מוגו סטייל. יש כאלה שהתקבלו לצוות יהושע ויש כאלה שהתקבלו לצוות הוואי. אפשר לטוס למקסיקו, לרוסיה וצרפת. אפשר לפתוח תיבות אוצר ולקבל בגדים ולעצב לעצמך את הבתים. אם אתם רוצים להיות יפים צריך לרכוש מנוי. כן, לרכוש מנוי, וזה כל העיצוב. פתאום בא מוגו בי בדרגה ראשונה ואמר למוגו בי בדרגה שנייה אחרונה, נמאס לי להיות כבר בדרגה ראשונה, אני רוצה להיות בדרגה שלך. הופה, מוגו סטייל. הופה, גם בסטייל.